ברוכים הבאים לחדשות הטבעונות, התוכנית שבה המיקרופון בידיים שלנו. אני עטליה גוטשלק ובהמשך הצטרפו אליי אורן בן יוסף וענבל חדד. היום במהדורה נדבר על 269 והיום הבינלאומי לחיסול הגזענות, על טבעונות בפסח, הקמפיין נגד תעשיית החלב בכיכובה של רותם סלע, הצלת חיות משק, ויש לנו גם סקופ בלעדי לסיום, אז יישארו איתנו. ב-21 למרץ צוין באום היום הבינלאומי לחיסול הגזענות. בתנועת 269 ביקשו להרחיב את הגדרת היום וקראו לחסל את הסוגנות ועליונות האדם על פני מינים אחרים. סוגנות או ספשיסיזם היא ההגדרה לאפליית בעלי חיים על רקע סוגם. ברחבי תל אביב קומו משמרות מחאה ובמרכז סוזן דלל התקיים המיצג העוצמתי שנשא את השם דם הוא דם ודובר בו רבות. חברי התנועה קראו לפעילים מכל רחבי העולם לציין את היום במחאות ובמיצגים משלהם, ואכן התמונות לא איחרו להגיע. בקוסטה ריקה ויוון נערכו הפגנות, בצ'כיה נערך מיצג שנועד להדגיש כי סוגנות הינה גזענות, והפעילים היו לבושים כמו אנשי קו קלוקס קלן. בארגנטינה וגרמניה נערכו מיצגים ששחזרו את היחס הברוטלי לבעלי החיים בתעשיית המזון, ובפולין נערך אירוע קעקעות גדול. אם אתם רוצים לצפות במיצג המטלטל, אתם מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק של התנועה, שם תוכלו לראות אותו, וכמו כן את התמונות משאר הארצות. אם אתם טבעונים הנתקלים בקשיים לקראת חג הפסח, הכתבה הבאה בשבילכם. טבעונים רבים מרגישים באופן מובן חוסר נוחות לשבת לשולחן החג עמוס הבשר. למרבה השמחה, בכל שנה מתרבים אירועי ליל סדר טבעוניים בכל רחבי הארץ. השנה אפילו נפתחה קבוצת פייסבוק בשם ארגון סדרים טבעוניים, המרכזת את האירועים השונים. ליל הסדר במרכז הצמחונות הישראלי זנגוויל בירושלים, מארח זו השנה הרביעית עשרות טבעונים ומתעניינים לארוחה טבעונית וקשרה לפסח. חלק מהאורחים נשארים ללון במקום ויוצאים למחרת לפיקניק טבעוני באזור. בנוסף לארוחות חג טבעוניות, יש גם אגדה טבעונית שנכתבה על ידי האקטיביסט הוותיק אמנון יונש. בהגדה תמצאו גרסה צמחית לקערת הסדר לפי הפרשנות של רבי יונה, הכוללת צלק ואורז או קינוע במקום מאכלי הקורבנות. ההגדה כוללת התייחסות לבעלי החיים המשועבדים שאינם זוכים לחירות וניתנת להורדה בחינם. אל תפספסו את הפירוש המשעשע לשכין. שומרי הכשרות הטבעונים שמעשו במצע עם חרוסת, תשמחו לדעת כי בבלוגים טבעוניים רבים ישנה קטגוריה המרכזת מאכלים כשרים לפסח. המגוון רחב ומפתיע. עוגות, תבשילים ואפילו גרסאות שונות למציאה טבעונית. והזרה לסיום, מוצרים רבים המוכרים לנו כצמחיים מכילים ביצה בגרסתם הכשרה לפסח, כמו לדוגמה ופלים שונים ובצק פיצה. שימו לב ובדקו את המוצרים. לאחרונה הופץ קמפיין חדש כנגד תעשיית החלב בכיכובה של השחקנית והדוגמנית רותם סלע. מדובר בקמפיין בינלאומי שמקורו בסרטון של ארגון Mercy for Animals. הקמפיין המדובר הופק במספר גרסאות בארצות שונות. בארץ הופק הסרטון על ידי עמותת ויגן פרנדלי, ובה מגוללת רותם סלע סיפור חיים אישי ומזעזע. בסוף הסרטון מתברר כי למעשה מדובר בסיפור חיים נפוץ של פרה במחלבה טיפוסית, ומוצגים קטעי וידאו של הפרדת הגלים לאחר ההמלטה. כבר ביום פרסומו הפך הסרטון הישראלי לוויראלי, כולל סיקור נרחב בתוכנית הבידור גיא פינס, כתבות באתרי האינטרנט של מעריב ומאקו, וכן אלפי שיתופים ותגובות. בכתבתו עורר גיא פינס אנטיגוניזם בקרב הקהילה הטבעונית, כשקרא לטבעונים אוכלי חסה, תיאר את הסרטון כחד צדדי ומניפולטיבי, וסיכם את האייטם בתמיכה בתגובת מועצת החלב. מועצת החלב הוכיחה גם אי ציניות ואטימות, כאשר בתגובתה ביקשה מהציבור לדווח לרשויות על כל מקרה של פגיעה בבעלי חיים. התגובה מוכיחה שמועצת החלב לא לוקחת אחריות על הפרקטיקות האכזריות המקובלות ברפתות, כולל קדימת קרניים, הזרעה, צריבת מספר והפרדת העגלים לאחר ההמלטה. בעקבות הסרטון נערך בתוכנית אורלי וגיא ראיון עם אורי שביט ועם רפתן אשר טען שמה שעושים לפרה הוא יותר טבעי ממה שקורה בטבע.
אתם למעשה רוצים שתהיה הרה כדי שיהיה חלב, נכון? ככה זה עובד. נכון. וזה לא טבעי מה שעושים. זה הרבה יותר טבעי ממה שקורה בטבע. איך זה יכול? תסתכלו מה שקורה. סליחה, בלי להגיד את הצודק, המשפט שלך הוא כל כך... אין לו מבנה הגיוני. רותם סלע לא אוהבת את הפרות שלי יותר ממני. פרות שאוהבים לא שולחים לשחיטה, אני מצטערת. בסוף הרעיון הודיעו אורלי וגיא כי הם מצטרפים לאתגר 22 של אנונימוס, פרויקט ההתנסות בטבעונות למשך 22 ימים. הראפר הצל פרסם גרסה פרודית לקמפיין, בה הוא מגולל סיפור חיים קשה של חסה, ומבקש שטבעונים לא יגידו לו מה לאכול. בעקבותיה נערך בתוכנית הטלוויזיה הצינור, עימות של הצל מול פעיל זכויות בעלי החיים רונן בר. אם אתם מעוניינים לתרום כסף לקמפיין הפצת הסרטון, ייכנסו ללינק המצורף. כל שקל תרומה שווה ערך ל-20 עד 40 צפיות ביוטיוב. והנה סקופ בלעדי לחדשות הטבעונות. השחקן והזמר עידן חביב עבר גם הוא לטבעונות. באמצע ההופעה אשר התקיימה ב-31 למרץ ברעננה, סיפר עידן לקהל על המחשבות והרגשות שהובילו לשינוי בחייו. זו מין תחושה שהכל קרה לי בבת אחת. גם עזבתי את המילואים, את הצוות המבצעי שהייתי בו בבת אחת. בגיל 34 אמרתי על החלאס, יש חבר'ה צעירים יותר שהתחילו לרוץ. וגם התחלתי לשאול שאלה על העניין של הבשר, איך הוא מגיע לצלחת. התחלתי לשאול שאלות על כל דבר שאני קיימתי בצורה כל כך אוטומטית בחיים שלי. האינסטינקט כשיש מלחמה זה ישר בשביל ללכת לתפוס את הנשק ולרוץ לחזית, אבל מי אמר שבנקודה הזאת אני משפיע הכי הרבה? מי אמר שלקחת את הגיטרה ולגן לילדים בדרום, לילדים בצפון, זה פחות תורם? למה האינסטינקט הזה? למה ללכת על הדבר כביכול הפשוט? למה לאכול משהו בלי שאתה שואל באמת איך זה הגיע לך לצלחת וכמה מישהו היה צריך לסבול כדי שהדבר הזה יקרה? למה לקבל דברים כמובן מאליו? עידן מצטרף לרשימה של מפורסמים טבעונים, כגון אסף אמדורסקי, גדי סוכניק, נטלי עטיה. מעניין מי יהיה הסלב הבא. הצל? ונסיים בכתבה משמחת, הצלת בעלי חיים. לרוב אנחנו לא שומעים על פעולות ההצלה שמתרחשות כל הזמן. תרנגולות, תרנגולי הודו, גדיים וטלאים שנגלים מחיים קצרים של שיעבוד וזוכים לבתים חדשים. העובדה שלאחרונה כן פורסם מקבץ של כמה מקרים כאלו מעודדת ואולי מצביעה על התרבות מעשי ההצלה. נחשפנו למשל לסיפורים של עגל שניצל משחיטה אכזרית וקיבל את השם רועי. עתליה רויטל, שחייה נפדו ממגדל צאן על ידי הפעילה רויטל אוזן, שביקשה להציל נפש ביום הולדתה. איתן הגדי, שנמצא דקות לאחר שנולד. חבל הטבור עדיין היה מחובר אליו ונוזלי השליה על גופו. סיפור הצלה נוסף שדווח הוא של כמה עשרות חולדות שניצלו מחיי סיוד במעבדות ניסויים ומצאו בתים אוהבים. ואיך אפשר לשכוח את העגלות דיאנה ולונה? שתיהן נמצאו נטושות, אחת לצד הכביש והשנייה לצד גופת אמה בשדה. דיאנה ולונה עדיין מחפשות בתים קבועים. עד שתקום חוות החופש שתקל על מציאת בתים, מחפשים אנשים בעלי שטח שיהיו מוכנים לקלוט את הניצולים ולטפל בהם באהבה עד לשיבה טובה. אם אתם יכולים, פנו לדפי הפייסבוק של תנועת 269, החזית לשחרור בעלי חיים, או לעמותת אנונימוס, דרך הלינק המצורף. ואם דיברנו על יציאה משעבוד לחופש, אז שיהיה חג חירות שמח לכולם. נתראה כרגיל בעוד שבועיים, עד אז אנחנו מעדכנים ידיעות שוטפות בעמוד הפייסבוק שלנו, אתם מוזמנים לכתוב לנו את דעתכם. חג פסח טבעוני שמח.